בואינג H64D, אפאצ'י לונגבו. היסטוריה. באמצע שנות ה-50 ובשנות ה-60 הייתה את המלחמה הקרה בין רוסיה לארצות הברית, והגנרלים בארצות הברית, נאטו, פחדו מפלישה של טנקים ממזרח. אז הם הקימו תוכנית שמתוכה יצא הקומנצ'י, מסוק שלא הצליח, יצרו בערך שלושה וחלק התרסקו, היו בעיות טכניות, אז חיפשו תוכנית חדשה, מסוק שיחליף את הקוברה המיושן, משהו עם יותר כוח אש, יכולת שהייה יותר גבוהה וטיסה מאוד נמוכה. משם נוצר הפרויקט Advanced Attack Helicopter, שכמה חברות נכנסו אליו למכרז. הפנליסטיות הייתה חברת בל עם ה-YH63A, וחברת יוז עם ה-YH64A. אם אתם שמים לב, חברת יוז ניצחה במכרז הזה, משם יצא ה-AH64A. מאפיינים. ממדים שלו, הוא שוקל בערך ריק 11,000 ליברות, שזה פיל אחד, ועד 23,000 ליברות, שזה שתי פילים. גובה, מהרצפה עד האנטנה הכי גבוהה, 5 מטר. האורך שלו 17 מטר, זה די גדול. רוחב שלו, אני מדבר על הרוטור העליון, 48 פיט, זה 15 מטר. ויש לו שתי מנועים של כמעט 2,000 כוח סוס כל אחד. ביצועים, תקרת שירות 20,000 רגל, די גבוהה, למשל אין ממש חמצן בגובה הזה. יכול לטפס 2,500 רגל לדקה. הנה המהירות שלו, מהירות מקסימלית כמעט 160 קשר, 120 קשר אם אנחנו רוצים טווח מרבי, ו-70 קשר אם אנחנו רוצים זמן שהייה מרבי. למטה אפשר לראות את הטווח שלו, שזה 260 מייל, אז יוצא בערך כמעט שעתיים טיסה, אם הוא טס במהירות מקסימלית. בנוסף אפשר להוסיף מכלי דלק חיצוניים ולהאריך את הזמן, את הטווח. מערכות. מערכות, המערכת הכי חשובה זה הרדיו. הרדיו מורכב מ-UHF AM עם הטווח תדרים האלה, VHF AM עם הטווח תדרים האלה, שתי ערוצי FM, זה הטווח, וערוץ HF. בנוסף יש לו IDM, שדרכו אפשר לשדר מידע טקסטואלי. אפשר להגיד שזה כמו דאטה לינק. והנה המבט חיצוני עם כל האנטנות רדיו. למשל האנטנה הגבוהה הזאת זה ה-VHF, האנטנה הארוכה הזאת זה ה-HF, UHF זה אנטנה קטנה פה. יש פה FM גם, וזה הטרנספונדר. לשדר, יש לו גם טרנספונדר. ולמעלה אפשר לראות את בתוך הקוקפיט את המסך שבו נראה את הערוץ הרדיו. תאורה, יש לו ארבעה סוגי תאורה, אנטי קוליז'ן, ממש על המנוע, אנטי קוליז'ן אדום ולבן מתעסים ביום. אורות ניווט, אפשר לראות אותם בירוק ובצד שני אדום. אורות מבנה, זה אורות ממש נמוכים, ממש על הגב של המסוק, הנה הירוקים האלה. וה-search light, שזה כמו taxi light של מטוסים, אפשר להזיז את זה, איך שרוצים. חיישנים, המסוק מורכב מהמון חיישנים, ביניהם יש לנו את ה
MTADS, שזה אפשר לקרוא לזה TGP, הנה תמונה מוגדלת שלו, מורכב מפליר, Forward Looking Infrared וטלוויזיה, כל זה ה-TADS, PNVS שזה פוד Night Vision, בדרך כלל הטייס משתמש בו בלילה, והנה זה בצורה מוקטנת על המסוק, FCR שזה הדונט הזה למעלה, מקם, ו-RFI שזה כמו RWR וזה נעילות. הגנה, אי אפשר בלי הגנה, הפאצ'י מאוד משוריין, בצד הזה אפשר לראות את הקווים וקווקווים, זה כל השריון שיש לו, מלא שריון יש לה בין הטייסים אפילו, הכיסא משוריין, הקדימה של המסוק, אפילו הקדימה שלו, ממש החופה ממש משוריינת, ולמטה יש לו אפילו אנטי בלאסט, נגד פיצוצים. אפשר להגיד שהבטן שלו זה החלק הכי משוריין אצלו והחלק התחתון של הרוטורים. וזאת ההגנה הפסיבית, אפשר לראות את כמה כדורים, איזה עוצמת כדור הוא סופג, גודל כדור. יש יתירות, כל מערכת מגובה, אם זה הידרוליקה, אם זה רוטורים. יש לו משבש מקם, זה נמצא ככה למעלה, תחת לרוטורים. מזהה מקם, מזהה לזירה ומזהה שיגורים. בואו נראה את כל החיישנים מבחוץ. הנה כל החיישנים. אם זה RWR, אם זה CMWS, שזה מזהה שיגורים, על הכנפיים עוד CMWS, מוץ, נורים, מוץ, והנה הג'אמר, ומזהה לזירה. וחימוש, החימוש שלו מורכב מתותח שהטווח האפקטיבי שלו קילומטר וחצי, זה התותח, הוא מסוגל לנוע לפי הראש של הטייס בערך 90 מעלות ימינה ושמאלה ולמטה כמעט 90 מעלות. טילי הלפייר עם טווח של 10 קילומטר, למשל זה הסוג טיל פייר לייזר, חצי אקטיבי. יש לו גם סוג של, בהמשך יביאו לנו סוג של, סוג טיל מקם שהוא יהיה אקטיבי מלא וברגע שמשגרים הוא הולך לבד למטרה. ורקטות עם פוד שמתכוונן בציר האלרוד.